שלום חברים, ברוכים הבאים לבלוג נוסף שלנו, והיום אנחנו עם אופנועים. אתם ביקשתם אופנועים, ואנחנו היום לא עם סתם אופנוע, היום אנחנו עם אופנועי דוקאטי, ולא סתם אופנוע דוקאטי, אלא יצירת אומנות חד משמעית של דוקאטי, סתם יצירת אומנות של דוקאטי, אלא יצירת אומנות היקרה ביותר שלהם, ותקבלו עודף 50,000 שקל אבל לא מדברים כאן על כסף, אלא מדברים על האופנוע הזה שנמצא שם מאחורי עם בועז קורפל. בועז! דוקאטי, פאניגלה, V4. סופר לג'רה, במילים עדינות, חוש שילינג קל. רגע, לפני הכל, בלי ידיים על האופנוע. לא, מה פתאום? כלום. מה פתאום? יש ארטה ויש קומדיה דל ארטה. זה ארטה, זה לא קומדיה, זה ארטה, איזה? תסתכל כמה רחוק הם הלכו. אתה רואה פה? כן, רגע, תן לי זווית. כן, אני רואה 314. מתוך 500. מה אתה רואה כאן? אותו הדבר. זאת השילדה. שילדה מספר 314. זאת אומרת, הוא נולד עם המפתח הזה. הוא נולד עם המפתח הזה, ואם מי שלא הבין את הרמיזה, נוצרו מהאופנוע הזה 314. יחידות. לא, זה דגם 314. 500 וזה 300. כן, תודה על החידות. תודה על החידות. עכשיו, בשביל לחדד אותך אני פה, מוטי, יש לי פרון ויש לך... לא טעיתי, התבלבלתי. בלבול קטן. זה כבר דרך חיים, אתה יודע, זה כבר לא... זה לא משהו אקראי. זה דרך חיים, זה דרך חיים. בואו לפני שאנחנו מדברים טכנולוגיה. תשיב, הבן אדם שקנה את הדבר המדהים הזה, העוצמתי והיפה הזה, רק על הפתק הזה הייתי שם אותו כמו דיסקית. כן. בואו, 850 אלף שקל, וצריך להגיד שדוקאטי יש גם... כמה? 850 אלף שקל. אבל זה באמת, זה one of a kind, כאילו זה, אתה יודע, זה לא one of a kind, אבל זה מיוחד. ועל מיוחד משלמים. אגב, דוקאטי יש גם במחירים הרבה יותר זולים. אבל אני חושב שזה... בניגוד למה שהרבה חושבים, אגב. קודם כל, מאחר שזרקת את המחיר הזה, אני משוכנע שזה האופנוע הכי יקר שהגיע לישראל. אני חושב שגם בפאר. אני חושב בפאר. אז שהיה את... כשהיינו ב-BMW... לא, שהיה את אזולאי... של אלדד? אלדד אזולאי. הבאגר? עם כל התוספות וכל הטרלולים. וכל הטירוף הזה שהוא... חצי מיליון, אני חושב. אני חושב שזה היה חצי מיליון, וזה אחרי תוספות, ואין סוף תוספות. והתאמות, וקסטומיזציה. וזה מגיע מהמפעל, ככה, זהו. אבל אתה יודע מה התעלול של דוקאטי עשו? אומנם מצד אחד מגיע מהמפעל, אבל מצד שני הם לא החסירו בו כלום. הם הביאו אותו עם רייספק מלא עד הסוף, מה שנקרא, מהמפעל, אבל עם כל התוספות... כל מה שהיה במחסנים... חוץ מהאגזוז שחסר פה כרגע... האגזוז לא, הוא נמצא שם. אבל... תכף נדבר, זה אגזוז הומולגציה. זה אגזוז שהוא אגזוז למסלול, כמובן, לקרפוביץ', אגזוז מטיטניום, ואופנוע הזה מגיע גם עם פול סיסטם למסלול! פול סיסטם למסלול, פול סיסטם! למרות שהוא עבר הומולוגציה... כן. לכביש, ואם אינני טועה, זה האופנוע היחיד... עם שילדת קרבון מקצה לקצה. שחוקי לכביש. שחוקי לכביש. נכון. זה לא דבילה, נכון, בועז קורפל? אחותך דבילה, אתה אומר. עוד רגע, אני הולך לקבול אותך. תן להדליק אותך, נו, תן להדליק אותך. איזה דבילה, בוא, בחיית, איזה טוב, דבילה. טוב, אני אתן כמה... כמה אתה רוצה לדוגמה הכי מטורפת? כן. אני לא יודע אם תוכל להראות את לא זה. לא, בלי ידע. לא, מכוון אותך, יהיה לך קשה לראות את זה. אפילו המגן בוץ שעולה מהגלגל הקדמי, גם הוא מקרבון. רגע, תן לי להדליק פה, זה פנס. כדי שתבין לאיזה רמת טרלול הם הגיעו עם הדבר הזה. הצליחו להוריד פה כמה... הנה, הנה, תסתכל. רגע. קולט? אני... כן, אני רואה את זה. יפה. וואו. יפה. הצליחו לקרסם... אגב, האח שלו כאן, הרגיל, הרגיל, כן? על האיסטור אופנוע הזה. רגיל? הרגיל, זה שוקל בערך... אני לא טועה, אזור ה-30 קילו פחות. עכשיו, אתה אומר 30 קילו פחות, נו... 30 קילו פחות ממה? יפה, בוס. כמו שאתה אומר, פיל ופיל לייט. יפה, אז אני אספר לך שמדובר ביחס משקל הכי טוב שיש היום... אחד לאחד. לא, אחד לאחד זה משהו אחר מהמכוניות שמגיע. האופנוע הזה קודם כל יש לו מנוע ליטר V4 כמובן, בוס, הוא שוקל 152 קילוגרם. יבש? מוכן, כן, זה המשקל הרשמי שלו. 152 קילו? זהו. אז זה הסופר לג'רה. נכון, סופר לג'רה. זה הקרטליל. נכון, והכוחות סוס שלו זה כמו הפניגלי הרגיל, 234 כוח סוס, מה ששם אותו ביחס כוח משקל של 1.53 כוחות סוס לכל קילו. לכל קילו? כן, זה מה ששם אותו שם. זה מה ששם אותו שם. 234 כוחות סוס אמרת? כן. על 130... ו-4 כוחות סוס. לא, 234 כוחות סוס על 152 קילוגרם. כן. עכשיו תראה,
הכל פה כמו שאמרת, קרבון. לא, הכל קרבון. קרבון, השילדה מקרבון. בוא נרד למטה, לחישוקים, בוא אז. היית את התאורה המדהימה הזאת. אה, צודק. היית את התאורה המדהימה הזאת. כן, אבל זה כמו של ה... כן, זה כמו של הקודם, אבל אתה יודע, זה... עצם המחשבה שאתה משתמש בזנב של האופנוע, כדי ליצור את צילוני האוויר, להקטין את התנגדות הרוח, ולתת לו מאיפה לעבור, זה מוטו ג'יפי פורמולה 1, למרות שהוא לא מגיע מהמוטו ג'יפי. לא. הוא מגיע מהסופר בייק. אתה יודע אבל מה כן מגיע מהמוטו ג'יפי? הכנפונים האלה. תכף נדבר עליהם, כן. זה היה על האופנועים של... זה היה על האופנועים של דוקאטי לפני כמה שנים. 2018. נכון. אז עוד אפשר היה לשים את הכנפונים האלה. אז עוד עשו את הטריקים האלה. קראו להם כנפוני הפגודה. ווינגלס. למה? כי כשאתה מסתכל על פגודה, אז היא בנויה... כן, היא בנויה כאלה מגגות וכאלה שיוצאים החוצה. ווינגלס, קנרדים, לא משנה איך אתה קורא לזה, אלה היו הכנפונים. הבעיה שהסירו אותם, כי בתקריות, במיוחד של אנדריה ינון, שהיה בדוקטים אותם שנים, בדיוק הוא שבר אותם וזה התעופה במסלול, ואז הם החליטו להוריד את זה. היום זה קיים שם, אבל זה מובנה יותר, בתוך הפרינג. גם יותר, יותר צנוע? לא, לא, לא קשור לצנוע, אלא יותר מובנה בתוך הפרינג, שבמקרה של תאונה זה לא יתפרק ויפגע במישהו. וזה מייצר... כי כשחתיכה כזו מתפרקת ב-350 קמ"ש, לא נעים, זה או כמו... או ב-362, זה... כמו שיואן זרקו, טס על האופנוע של דוקאטי, 362 קמ"ש. אם הוא מוציא כנפיים הוא עף. אחי! מטוס ממריא במהירות הזאת. איך הוא לא נתלה של האופנוע, אני לא הבנתי. לא יודע, הכנפונים האלה מעבר ליופי שלהם ולשכשיכות, הם נותנים בערך 55 קילוגרם. כוח הצמדה? כוח הצמדה, בועז. תראה. אתה נכנס לפנייה ברבק. יש האומרים שזה כוח הצמדה גם לישורות והכניסה לפניות. אחרים שטוענים שאולי זה גם מועיל לך, בווילי, שאתה פותח, וזה איכשהו שומר את הרוח שרצה, כי ה-0 ל-100 שלו הוא מטורף. כן. ואז איכשהו, קצת עם הרוח בהתחלה, זה גם עורד. כמה זה מתעלל בצמיגים הדבר הזה? אתה יודע, זה מסה שיושבת על הצמיג. אמרת צמיג? תסתכל מה המפלצת הזאת. הדיאבלו, זה הסופר קורסה של פירלי. כן. סופר קורסה של פירלי, גם מקבל את האדום הזה, אתה רואה איזה ספיישל? כן, כן, את הפס צביעה האדומה הזאת. תקשיב, זה הדבר הכי קרוב לכדור. בועז, גם הג'אנט, קרבון כולו, של חברת BST. כן? BST. הם מייצרים, בולמים בועז, אולינס כמובן. אגב, הקפיצים בפנים? טיטניום. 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 אין מצב שיש משהו שצריך לעמוד בעומסים האלה, בכוחות האלה, במשקלים האלה. משקלים זה תחת עומס, הכוונה. שלא יכול להיות מטיטניום, כי אלומיניום הוא טוב והוא קל. היית מוצא פה יותר אלומיניום, אתה יכול למצוא אלומיניום קל למשל. למה אתה מוצא את זה כאן באלומיניום מקורסם? אתה רואה, זה הכל עיבוד שבבי. כי איכשהו באזור הזה אתה צריך מעט גמישות. טיטניום הוא קשה, אומנם הוא קל, אבל הוא קשה. וכאן האלומיניום מעט גמיש, אז זה עוזר לאופנוע תחת הפיתולים והכוח איכשהו לשרוד את המאמצים הפיזיים האלה. למין של ברמבו כמובן. כן, חכה, נדבר על זה, אנחנו עוד בחלק האחורי. אתה חולה על ברמבו, בחיים שלך זה ברמבו, רק ברמבו, ברמבו, ברמבו. יש לך פיג'אמת ברמבו, יש קפה ברמבו, סוכריות ברמבו. הבולם האחורי, למי שרוצה לדעת, זה NSP25, יותר נכון TTX-GP, והקדמי הוא NPX25-30. כמובן, כמו שאמרנו, בפנים זה טיטניום, הכל פה נורא קל, כל גילוגרם, כל גרם שיכולו להוריד, הורידו. ואתה יודע למה הדיסקים אינם מקרבון? כי יש דיסקים מקרבון. אינם של טמפרטורות? בדיוק. באופנוע כביש אתה צריך דיסקים מפלדה ולא מקרבון, כי בטמפרטורות קרות הברזל מתחמם מהר יותר ומגיב טוב יותר לבלימה. אם היית שם פה דיסקים מקרבון, אוקיי? עד שהם היו מתחממים ויעילים, זה לא היה עובד. היית מאבד האופנוע. צריך לחדד, כמובן, הטופ אוף דה ליין של ברמבו, יש פה שני דיסקים, 330 מילימטרים כל אחד, הדבר הזה. תסתכל פה. הכוח המוקפץ בו, אגב, הצמיג הקדמי והאחורי בכלל, אתה יודע, אם היא מברזל לבלום דבר כזה בתנועה, זה המון... לא הצמיג, החישוק. החישוק, סליחה, כמובן. וברגע שהוא הופך להיות קל, אגב, גם זה כאן, אתה רואה את הבולם? הוא גם מציפוי טיטניום, הבולם הזה. מדהים, כל דבר שיש לנו מדהים, ואם תסתכל פה, רק דיברת על הבלמים של ברמבו, תסתכל שאתה יכול לווסת גם את ה... את הזה. אתה רוצה עוד משהו יותר מגניב? עצמה של הבלימה, מה? אתה רואה את זה? כן. זה? כן, כן. סובב אותו, בלי ידיים, בכוח המחשבה. את זה? כן. את זה? כן. אתה מדבר על זה? כן, סובב. סובב, סובב. סובב. לא מסתובב לי. לא מסתובב? לא. אז את תיגע. זה אמור להסתובב, כנראה צריך יותר כוח, אבל מה שזה עושה זה פשוט... כשהברקס דורך,
אוקיי? אז הוא משחרר? לא, כשהברקס דוח, ואתה רוצה שעדיין הבלימה תהיה בחלק העליון של המהלך העליון, אתה פשוט דוחף את הידית קדימה על ידי סיבוב של הדבר הזה, ואז יש לך ברקס שוב פעם. אני מחזיר את הרוץ להקשירות בנגיעה. בדיוק. יכול להיות שצריך שזה יעבוד תחת השמן וכל המערכת ההידראולית של הבלימה. לא, זה עניין מכני, הוא פשוט מזיז אותו, אבל בסדר. יודע. שמע, אנחנו לא מורשים להניע אותו, אין מה לעשות, ובצדק. ובצדק, למרות שהייתי מת לשמוע אותו מונה. הייתי מת לשמוע אותו מונה. אגב, הברגים, הכוכבצ'יק הזה? טיטניום, הכל טיטניום. אין פה ברזל בכלל, בועז. טיטניום. אפיר. הכל טיטניום פה. קלאץ' יבש, אגב. אפיר, יש פה יתוש. יתוש? של דוקטי. הוא שהוא רק לא... לא, הוא מציק לי. זה יתוש של דוקטי? יתוש של דוקטי, אחי. מטיטניום. ראיתי אותו אוכל פסטה. הוא שר שירים של פברוטי, היתוש הזה. זה יתושות, תהי. יתושות. הנה. הוא הרג לכם יתוש של דוקטי. יתוש, כן, הוא בא כל הדרך מאיטליה, יצא מהאקזוז. זה יתוש שמזמזם אריות של פברוטי, שהוא עובר לך בתוך האוטו. בזמן שבועז משתתל לו שם. מושב אלקנטרה, כמובן אור אלקנטרה, אדום ושחור. שניהם אלקנטרות בועז. שמע. מה אני אגיד לך? אני לא יודע מי הבן אדם שקנה את הדבר הנפלא הזה. אני יכול להגיד לך שאני אוהבת אותו. אוהב אותו. אני יכול להגיד לך שהוא אמיץ. כן. זה אחד. הוא אמיץ, והוא גם אחד שהולך אחרי הלב שלו, כי אני לא יודע אם הוא ראה את זה בארץ. כי אין מצב שהוא ראה את זה בארץ. לא, זה הזמנה, זה הזמנות. יכול להיות שיראו לו את זה על איזשהו קטלוג, יכול להיות שהוא היה בחול וראה את זה באיזשהו מקום, ואמרו לי פה בדוקטי תל אביב, שהדגמים הראשונים דרך אגב, אמרתי מה עם 315 ו-316, מתי הם יבואו ו-313? אמרו לי שים לב, יש מספרים מאוד מיוחדים, מן הסתם 001, 002, אלה הולכים למוזיאון. למוזיאון או למקורבים? למוזיאון ולכל מיני תצוגות מיוחדות, אלה דגמים שלא ימכרו לעולם כי הם... תקשיב, בוא, אז אפשר להסתכל על הדיטלינג פה, כל דבר עם קרסום והכל טיטניום ועל היום. ואז מגיעה המחרשה הזאת. כן. כמו אנטנה של סלקום. אז אני רוצה להגיד לאיש שקנה את האופנוע הזה, קודם כל תתחדש ושפו. שתיים, אתה אמיץ שהולך אחרי הלב שלו, ורבים כמוך אני מקווה שעוד יהיו כאן. הכסף לא מעניין אותי, אבל זה כנראה שווה כל שקל. אני לא יודע אם אתה הולך לרכוב עם זה, אבל איפה שתרכוב שיהיה לך חיים טובים. אגב, לרכוב, כן, אבל למכולת יש מצב ספורט. זה הכי נמוך שתמצא פה. לא. רייס אחד, רייס שתיים, או טרק אחד, שטרק שתיים. ועל המחרשה אתה יכול לתלות שתי שקיות של רמי לוי. אם כן, פתיח? קדימה. שלום, חברים, כמה זדים של רמי לוי אפשר לתלות על המחרשה של הדוקטי. לא סלים, שקיות. סלים של רמי לוי שייתות על הפנגל סוסונג'ר אביה. בוא, אז בוא נספור רגע. אוקיי. האמת? לוקח שניים כל צד. לוקח שניים כל צד. אתה רואה? ואז יש לך אותם פה, אם אתה שם פה רק זוג, זה כמו אשכים. אתה מבין, זה מה שאתה מקבל. אבל... מוכן? 3, 2, 1. האשכים של רמי. כמה אשכים? לא, יש פה 4. טוב, רגע, מה עם מקדימה? אבל טוב, עזוב. לא, מה אני אומר? לא, אפשר גם על המראות, אבל לא משנה. די, מספיק עם השכים. אתה יכול פה, על הליבר הזה גם כן, אתה יכול על כל מקום שאתה רוצה. מספיק. אבל זה היה קוריוז. יפה. אני רוצה להגיד באמת, אמרתי את זה ואני אחזור על זה עוד פעם. תתחדש, כן, שם בדרכים טובות. שמור על הדבר הזה. אתה הולך לנסוע על הדבר הכי קיצוני שיש. זה הדגם הכי קרוב לאופנוע סופרבייק. זה לא אופנוע MotoGP. יש פה דברים שמגיעים מתוך ה-MotoGP עם טכנולוגיה והרבה דברים כאלה. סופרבייק הוא צריך להיות עד 40 אלף יורו אם אני לא טועה. בדיוק, לסופרבייק יש, מה הקטע של סופרבייק? שזה כאילו אופנוע שיש לו חוקי שעשו לו... ועוד שמוטו-GP זה פרוטוטייפ, זה אף טיפוס. אז יש פה דברים שנלקחו מעולמות הפרוטוטייפ. דרך אגב, המוטו-GP הם לא נוסעים עם שנדות קרבון, דוקטי, אני חושב שהם נוסעים עם משהו אחר. אבל, ואם כן, אז סבבה. אבל עדיין, במחיר של 40 אלף יורו... אני ממש רוצה לגעת, אבל אני לא. אני פשוט רוצה... ככה... לא, אני לא נוגע, אני רק מתקרב. אני רק רוצה ש... לתת מבט פה, מסך TFT פה, באמת. עם כל, יש פה את כל האלקטרוניקה הידועה לאנושות מבחינת בלימה ובקרת ווילי ו-ABS בהטייה והחלקה והכל. יש פה הכל, כמו שאמרנו בהתחלה, ברגע שדוקטי פשוט הכניסה את כל מה שיש לה, תראו את הקונסים כאן. הכל פה. לא לגעת, אתה רואה? זהו.
יפה. אז זהו. אפשר לסכם את האירוע? כן, אפשר לסכם. חסר לי... חסר. חסר לי מאוד להזין לו. אנחנו נאזין. חסר לי להזין לו. אני מקווה שאני אשמע אותו עובר לידי בכביש. אבל... מה זה תשמע? זה היתוש הזה כאילו. אתה זוכר מה עשינו לעכביש בקופרה? כן. תחשוב על איזה יתוש. היה עכביש טוב. אבל לשמוע אותו, אם כבר לשמוע אותו, לא עם האקזוז החוקי לכביש הזה. עם הפתוח. עם הפול סיסטם. עם הפול סיסטם, בדיוק עם הרייסקיט שלו. יש לו חלק אינטגרלי ממנו. כלול, זה כלול. זהו חברים, תודה רבה שצפיתם בבלוג שלנו. דוקטי. נדיר וטוב ויפה. כיף. כמו שצריך. ודוקטי בכלל זה מותג, כיף. לא, דוקטי כל פעם זה איזה ריגוש אחר, זה קטע אחר. זאת אומנות אחרת, תסתכל רק על הג'אנט שיש לו אופנות. על הדיאבל, כן, הדיאבל הזה זה אופנוע. איזה ג'אנט יש לו? זה אופנוע חסר היגיון בעלי. פסיכי לגמרי, ומה שאני עוד רואה שם, אבל אל תגיד עכשיו, אנחנו אולי נבוא במיוחד. בדיוק, אני רואה את האופנוע של אנרג'יקה. ואנרג'יקה זאת החברה שמייצרת את האופנועים החשמליים למוטו E שבתוך המוטו GP. עוד לא, אני עוד לא מוכן לזה. אני מוכן למכוניות, אני מתחיל להקל, אל תחנוק אותי. אני אדבר עם מיסטר בי כאן, שיקח אותך לאיזה סיבוב על אופנוע חשמלי של אנרג'יקה, ויש אותו פה בישראל, חברים, יש אותו פה בישראל, בואו לאולם של דוקטי בתל אביב, ותראו... אתה עושה קידומי מחירות? לא עושה שום קידומי מחירות, בואו לראות, אמרתי, את האופנוע של אנרג'יקה, שהוא האופנוע המוטו אי שמשתתף באליפות העולם, הוא כאן. נציאות מבחן יש עליו? יש, הנה, קידום מחירות, יאללה, תבואו, תנזור, תרגמו. למה אתה כזה גבוה? הברכיים שלו מה שהיה פעם. תראו רישיון, תירשמו לנסיעת מבחן, וזהו. אני אתכופף אלו. תודה רבה שצפיתם חברים, הצטרפו לנו לאינסטגרם, בועז קורפל, כפיר קשרי, NKSKFIR, אנחנו היינו, מה היינו? היינו משהו. הוא מכור, לא לגעת.